תוציאו את הבטריות. שוב, אל תביא, אנחנו לקרוא את זה. זה מה שזה אמר. הוא הולך יותר מהקבוצר. אצל מי הכל מהלך לנו? נכון? אגוזים.
ונסיך ואם מלכה וגם קלרה הילדה. ואפילו מבטקים ירקדו פה ריקודים. שקט, הסו ילדים, כי אנחנו מתחילים.
לאה קשה. רגע, לא לקחת כלום. Thank you.